13 שניות, 2 עשיריות. עוד זווית, בוא נראה את זה. קולמן מכניס כדור, צריך להכניס את הכדור על הרגל של פניני, הכדור הזה יוצא החוצה. נגע בו, נשבע לך. הם טוענים שקולמן הכניס את הכדור והכדור הזה פגע בקולמן, נעדף מהרגל של פניני על קולמן, וגילי כהן מסתכל עכשיו על גילי עובד, ועכשיו ניגש אל המוניטור, הלחץ של פניני. זה לא משנה, אבל קולמן בחוץ. לא, השאלה אם הוא הכניס את עצמו פנימה. לא, הוא בחוץ עם שתי רגליים. גם אם הכדור נגע בו, הוא בחוץ. הוא בחוץ, תסתכל, שתי רגליים בחוץ. נכון, אני לא ראיתי אותו נוגע. מה העניין? נכון. לא הבנתי בכלל את ה... עוד פעם מוצאים תמונה. עוד פעם תמונה. גילי כהן סגר את המיקרופון. בוא נראה את זה שוב. מה ההתלבטות פה? אני לא מבין. לא הבנתי בכלל את הסיפור, מה זה בעיה? הוא היה בחוץ, אבל הוא בחוץ. הוא בחוץ.